שמי פרופסור יפה ברלוביץ', אני עוסקת בספרות העלייה הראשונה, ואני אקרא את החרטה מאת נחמה פחצ'בסקי, שמופיע בפרויקט בן יהודה. מדוע אני עוסקת בספרות העלייה הראשונה? לא כולנו יודעים וכולנו למדנו שספרות הארץ ישראלית מתחילה מהעלייה השנייה. ברנר, בן ציון, ראובני, רחל כמובן, אלא שהמשפחה שלי עלתה לארץ בתקופת העלייה הראשונה, אם לא קודם. הסבא הגדול היה זרח ברנט, שכולם שרים אותו בבוקר לך בשנת תרלך, והוא הביא, הוא בא לארץ ב-1870-71, היה בין מייסדי פתח תקווה, ואחר כך באו גם הסבא והסבתא שלי, ואבי, הוא לא נולד בדיוק, הוא בא בין שנתיים לארץ, אבל כל ילדותו הייתה בפתח תקווה של העלייה הראשונה. אני איבדתי את אבי בגיל צעיר, ולכן חשבתי לעצמי, אני רוצה לחפש אותו וללמוד אותו גם באמצעות העלייה הראשונה, היסטוריה של העלייה הראשונה, ואם יש ספרות העלייה הראשונה. ואז באמת התחלתי לחפש ולחטט, ומצאתי בין השאר שהיו נשים שכתבו בעלייה הראשונה, איזה 6-7 נשים בעלייה הראשונה, והספר הראשון שלי אחרי הדוקטורט היה סיפורי נשים בנות העלייה הראשונה, שיצא ב-1984, ובין הסופרות הנשים הייתה גם נחמה פוחצ'בסקי, שהיא לדעתי המובילה מביניהן. עכשיו נאמר כמה מילים על נחמה פוחצ'בסקי. היא עלתה לארץ כשהייתה בת 20, היא הייתה קלה, בן זוגה, יחיאל מיכל פוחצ'בסקי, הוא היה בן עירה, אבל הוא עלה כמה שנים לפני כן לארץ ישראל, היה מדריך חקלאי, מי שמימן את לימודו וחינוכו ובחר בו, זה היה הברון רוטשילד, הפקידים שלו, והוא נסע לקחת אותה בגיל 20, ב-1889, היא באה לארץ, לראשון לציון, לבנות חיים מחדש כמשפחה וכלאום וכאישה. כאן אני באמת רוצה להדגיש שפרצ'בסקי, הקלה הצעירה הזאת, הייתה בחורה משכילה, היא קודם כל למדה בגימנסיה רוסית, היא ידעה יפה עברית ממורה לעברית שהיה בא ומלמד אותה בבית, היא הייתה חובבת ציון שחלמה לעלות לארץ ישראל, ויותר מזה היא התחילה לכתוב שירים ושלחה אותם למשורר הגדול יהודה לייב גורדון באותה תקופה, יהודה לייב גורדון היה מהמובילים, שהוא גם החמילה מאוד על השירים שלה. אבל פרט עוד חשוב, היום אנחנו קוראים לזה פמיניזם, היא דיברה על שוויון האישה, על נשים לא קיבלו אז השכלה, ולפני שהיא עלתה לארץ היא פרסמה בעברית, כמו שאני אומרת, היא ידעה היטב עברית, היא פרסמה מאמר בעיתון המליץ, עיתון עברי שיצא ברוסיה, ובו דרשה שהנערות היהודיות צריכות לקבל השכלה רחבה, ובעיקר השכלה עברית, מפני שנשים כאימהות בעצם מגדלות את העם בבית שלהם, שמגדלות את הבנים והבנות בבית, הן מגדלות אותם, וכמו שהן מגדלות אותם ככה הן יהיו, ואם הן ידברו, הנשים, האימהות ידברו איתם עברית, למעשה הן בונות את העברי, החדש ואת העם העברי החדש במטבח ובסלון. על כל פנים, אז לא היו בתי ספר מסודרים לבנות יהודיות, ורק כמו שראינו, אבא בעל אמצעים יכול היה להרשות לעצמו לזכור מורה או מורה כדי שהוא ילמד את הבת שלו בבית. אבל מה קורה עם נערות שאין להם אבות עם אמצעים? בקיצור, פוחצ'בסקי עם הדרישות האלה שחינוך וידע והשכלה לנשים יהודיות באה לארץ, אבל מה היא מוצאת בראשון לציון? בראשון לציון, קודם כל שממה, ראשון לציון נולדה ב-1882, היא באה ב-1889, זאת אומרת 7 שנים אחרי שנוסדה ראשון לציון, היא פוגשת שם 30-35 משפחות ששכנו בבתים מפוזרים ומסביב התחלות של שדות וקרמים, אבל זה לא ייאש אותה, ומה שייאש אותה ושגרם לה איזו אכזבה גדולה, היחס של הגברים המייסדים לנשים, וכמובן גם לנשים שלנו, כי המייסדים
שהם אמנם דיברו שאנחנו באים כאן לבנות עם חדש ותרבות חדשה וחברה חדשה ויהודי חדש, הם לא חשבו על יהודייה חדשה. יהודייה חדשה לא באה בחשבון. הם ראו את היהודייה החדשה בארץ ישראל כנגזרת מהאישה שבגולה, ולכן מה שהם הרשו, כן, זה להיות במרחב הפרטי, להיות הם בבית ולנקות ולהאכיל וכו' וכו', אבל לא להתערב במרחב הציבורי, לא להתערב ולהביע דעות איך צריכה להיות המושבה, איך היא צריכה להתפתח, מה אנחנו יכולות לעשות. ונחמה פרוצ'בסקי נדהמה, מה זה, גם היא באה לבנות עם חדש וחברה חדשה, ומה מצרים את דרכה לרצון לגברים או לא לרצון לגברים. היא ארגנה את החברות שלה לאגודת נשים. אז קודם כל, הם ראו שהגברים לא כל כך דואגים לתרבות, לחינוך ללשון עברית, לא דיברו שם יידיש בהתחלה, לא דיברו עברית, ואז הם התחילו לערוך אירועים שונים בבית העם, תרבותיים, לקרוא ספרות וכו' וכו', והעיקר נשים לימדו נשים עברית אחרי יום עבודה, היו המשכילות יותר, היו הולכות לנשים הפחות משכילות וחינכו והשכילו אותם להעריך את עצמם כנשים בונות וחלוצות. בשלב שני היה, וכאן זה גם מתקשר עם הסיפור שלנו, שלב שני היה כשבאו פועלי העלייה השנייה, באו פועלים זרים, אין להם בית, אין להם מסעדה, אין להם, אם הם חולים אין קופת חולים, והם באו לעבוד, מה עושים איתם? אז הם התארגנו, הנשים האלה, מין עזרה סוציאלית פנימית כזאת מקומית והתנדבותית. והם קראו לארגון הזה, או לפעילות הזאת בשם לינת צדק. זה התחיל ב-1904-5. התחילו לדאוג לפועלים הזרים ולסדר להם מקומיות לינה, לסעודה ולעזרה רפואית. אחר כך הגברים ראו שהיה כיתו וגם הצטרפו אליהם, אבל בהמשך העזרה הייתה לא רק לפועלים זרים, אלא גם לאנשי המושבה עצמה, כן? היו נשים חולות, היו זקנים, היו ילדים שהיו צריכים, או בכלל אנשים במצוקה שזקוקים לעידוד. ובסיפור הזה, כל העלילה שלו, זה יום אחד בחייה של איכרה. פרוצ'בסקי הייתה סופרת, אבל היא גם הייתה איכרה, וחיה את המשק שלה ואת הבית שלה, היא חיה גם את המרחב הפרטי וגם את המרחב הציבורי. אבל בסיפור הזה, אז כמו שאני אומרת, עוד פעם, זה רק אישה מספרת את חיי יומה של, אף גבר לא סיפר סיפור כמו הסיפור הזה חרטה. יום עבודה קשה ומברך בחיי עיקרה, אבל כשמגיעים לחצות, עולה פתאום הנושא של לינת צדק, וכאן אנחנו מתחברים איתו, ופתאום אנחנו מבינים עד כמה הוא בעייתי, וכמה הרצון הטוב של הנשים המתנדבות הוא מעל ומעבר בעשייה שלהם ובהתנדבות שלהם. אז זהו, שימו לב, עכשיו נקרא את הסיפור. עם דמדומי בוקר העיר עצה עליה העקרונית משנתה צפצוף עקשני של זוג אנקורים מעל ענפי התות היבה שמול חלון כיתונה. היא קמה, בעצלות נטלה את כליה מעל הכיסא הסמוך ונשארה יושבת איתם במיטה. הרי היא כה שבורה מכביסה אתמול, כה רוצה לפוש עוד רגע, רגע אחד. אבל לא, אין פנאי. הרי פרץ כבר מטפל שם בפרדות, הוא יוצא היום לחרוש את האדמת נניה, רחוק. צריך להכין לו מזון לכל היום, מהר מהר לחליבה, בקבוק חלב ייקח נא איתו. שרה לאה תוקעת רגליה לתוך זוג סנדלי עץ, נכנסת אל המטבח, מציתה אש בקירה ושופטת קומקום לקפה, וכאן נוטלת עם מחלבה ומסתלקת בזריזות. צפרתבה, פרץ, קוראתי לו בעוברה את החצר ופותחה את דלת הרפת. מה זה, ערפל היום? היא אינה שומעת מה שהוא עונה לה ונכנסת פנימה, צוברת מהר במגרפה את הזבל לפינה אחת וזורקת על המקומות הדחופים את התבן היבש שמצטבר אצל היבוסים, ונותנת שר עליה סל גדול מפינת הרפת, נושאת אל המטבן וממלאה אותו תבן רך וטוב שהיא מרקדת ממנו נפה נפה לכל פרה, מערבת אותו עם סובין וניגשת לחליבה. החלי, החלי יפתי, דובדת שר עליה כשהיא מטפחת בחיבה על צידה של פרה שחורה ושמנה.
נתנה היא לעגלה לינוק תחילה, וכשהדדים נמלאו חלב, הרחיקה מהם את העגלה בסתירה קלה, והתחילה לחלוב. קולח, קולח הנוזל הלבן מתוך העתינים המלאים, ופני החולבת נוהרין. היום יהיה לה כנראה הרבה חלב, תמלא המחלבה משתי הפרות. אבשלום כי ישתה, גם הרצליה תרווה חלב, ללקוחות אפשר יהיה לתת כמה שירצו, ועוד יישאר לה לערב, להכין לפרץ אורז בחלב נקי, בלי שום תערובת של מים, כמו שהוא אוהב. וגם לה, לשחומה קטנה הזאת, תשאיר דד מלא. שר עליה מעיפה עין על העגלה, הכחונה על היבוס, ומתענגת על יופיה. כמה נאה שובבה זו. הרי ממש כאחותה הבחירה שדומה כבר במקצת להאם. כמה היא רצינית אתה ושקועה באכילה, אבל אחרי לכת אימה אל השדה ויקרה לה לשר עליה להיכנס אל הרפת, מה תעשה השובבה? הרי תקפוץ, תפזה סביבה, תלקק את ידיה, תטפס על גבה בשתי הרגליים הקדומות, ופתאום קפיצה, והיא כבר בקצה החצר ומתעלמת מן העין. נסע פרץ לעבודתו, הילדים שתו, אכלו ונסתלקו בקריאות שלום לבית הספר, ושר עליה רק אז נזכרה שעוד לא שתתה כלום. היא ממלאה לה כוס קפה ושותה אותו בעמידה על יד החלון, סוקרת בין השמשות ותואה שעוד לא פסק הערפל, עוד לא התגלו צבעי הבוקר וכל היקום מכוסה בצבע וגוון אפורי אחד, ותואה היא על עיגולו הקטן, החיברוש של השמש, המתיז היום אור משונה, קוקר. היא נועצת עיניה במרחק לחפש במראות החביבים, ואינם. הרי נעלמו השדות, הגנים והגבעות הירוקים, הכל נהפך לערפל אחד דק וזולף. רק בחצר נראו שלושת הקיקיונים ופיטל כאחת העומדים כאן כאבלים. עליהם התקרבה משוכת הצבר, ואותה שדרת השקדים שמעבר למשוכה דומה כאילו התרוממה, עלתה בצבר ונאחזה בברכניו. מבין ענפי אחד הקיקיונים עולה צפצוף דק ונוגה של ציפור מתלוננת על התחב הקרירי של בוקר זה. מקצה החצר ששם מסתעף זית בודד, ענו לה בכל תלונה יותר צלול, חברה זו התמרמרה והתיחה כלפי היוצר בעזות. גם בקרקורה של התרנגולת הלבנה נשמעה נעימה זרה. היא התהלכה בלי סבלנות לפני פתח הלול ותהרהר, הכדאי הוא להיספח לחברתה המנומרת ובקופה אחת להטיל את ביצתה, או מוטב אולי לחכות שעה קלה. בינתיים ניגש אליה התרנגול היהיר בלקרבולת האדומה והתחיל מסתובב אצלה בפיסוק כנפיים ובגנדרנות, בסוברו להתעלס איתה באבים, והיא מיד נמלטה ממנו ברוגז, כלום יש לה פנאי כעת, הרי עליה למלות את התפקיד הכי רציני שבבריאה, ותקפוץ ישר אל קופת חברתה. ושר עליה פותחת לרווחה את חלונה, גוחנת מעט ונועצת עיניה למטה, לשני שתילי זינזילה שנטעה כאן לפני ימים מועטים. מבקשת היא במבט צמא עלה חדש, שמה נקלטו? אוי, כמה היא רוצה שיקלטו השתילים, הרי יום יום היא עודרת סביבם משקעה אותם. אך שיקלטו, ואז שנה תעבור שנתיים, ומול חלון מטבחה התנססו שני יצל וזנזילה יפים, עגולים קשים, שיות נחמדות. אך, כמה טוב יהיה, מה נעים. כששר עליה גמרה אחרי שעה קלה לכבד את הבית, ובהגיע עד המדרגות, נוכחה שהערפל מתמזל. הרי מבחינה הבתים, גנים, המגרש שלפני ביתה התגלה בפרחיו, התחילה גם השמש לצאת מחיתוליו ופורס אורות וצללים מסביב. השמיים נעשו עמוקים, בהירים, וקרעי עננים מחשיפים נטלו בגובהם התחול. מגדר הגן פורצים סנדולים אדומים ממלא הכתיפה שלהם, מתלהלהים הם על גבעוליהם הארוכים ונעים ומברכים על החום הרך והעדין הזולף סביבם. ובגן אפול, החמצה, תפוחי האדמה, הפצלים והחסה, כמה מוריקים ויפים מעלים אחרי רבו התללים שנפלו עליהם. רק על הסלק תועה שר עליה, בשל מה אין עליו מסמיקים? שמה הזריעה ממין גרוע הייתה, או אולי משנה עברה היא?
ומצטערת היא על הסלק, וחושש ששעברה העונה ולא תשיג שתילים אחרים. מה תעשה בלי סלק טוב? אבל שטיה שכמותי זורקת פתאום שר עליה תוכחה כלפי עצמה. מחכים לי שני לקנים עם כניסה שלא נגמרה, ואני עומדת כאן בבטלה כאילו שבת היום. בשעה מאוחרת בלילה, עוד טיפלה שר עליה בשיעורי עבודה של היום הקשה הזה עם גמירת כביסה, גלגול הלבנים, גיוצם וסידורם. רק ההתלאה נשארה למחר. בקושי מתהלכת בחדריה, נפוחות הרגליים וכואבות, ובעקביה כמו שיפודים דוקרים ממכל פסיעה ופסיעה. נפשה שואפת למנוחה, אבל השעה עוד לא הגיעה לכך. עוד יש לה לתקן מחמצת לאפיית לחם מחר. שירית כוחה היא מטפלת בעבודה הזו, הוא כבר חשה בהתרכזות עצביה, אלא שהיא משדלת את עצמה. היי, סבלנות גברת, היי, הרי עוד רגע קט, רק ברדיד החם לחסות את המלוש וחסל. גמרה ובתענוג היא פשטה בגדיה והתמתחה במיטה, אבל טרם שהיא הספיקה להירדם, הרי דפיקה בדלת. מי זה יכול להיות בשעה זו, תועסה עליה. וכשבצבצה המחשבה שמה קוראים אותה, הזדעזעה. אי לך הפתעה. בעצלות היא נוטלת, קופת מן הקולב, מתעטפת בו ופסעת לדלת. רב לייזר, מה חדשות? שואלת היא בצער את שמש החברה פיקוח חולים שהכניס ראשו בדלת. אסל סלוצקי מסוכן הילד, רושה לינה, והראש דגל שלחני להגברת. שר עליה עומדת כנדהמת ולא ידע מה להשיב. הרי היא מרגישה שאין לה כוח, אין שום אפשרות ללכת. ואף על פי כן גם להשיב את הדרישה הרי כאן אינה יכולה. היא מעודה עוד לא ענתה בשלילה על דרישת אגודתם. אם כן ללכת, אבל בבוקר השכם הרי צריכה ללוש ולאפות לחם. מי יעזור לה אם כוחותיה לא יספיקו? היש לה רשות לוותר על חובות המשפחה והבית? לא, אין רשות. אינה יכולה. במחילה רב לייזר, הפעם איני יכולה למלות את תפקידי ומבקשת לקחת אחרת במקומי, אומרת שר עליה כי מתחתת. אי אפשר גבירתי, אין כעת למצוא אחרת. אבל ממתותה מכם, הפעם, רק הפעם, תנו לי חופשה, תזכרו את אחת המפקחות בכסף, ואני לא אוכל. רב לייזר מתכנס והוא מסתלק בתרעומת. כששכבה שוב שרה לאה במיטה, התחילה להתהפך מצד אל צד, ולא יכלה להירדם בשום אופן. מוסר כליות כפיו ונקב, ושרת בליבה הדואב. כיצד נהפכה לקשת לב שכזו? מה הייתה? מדוע פתאום התחילה להתחשב עם כוחותיה, עם אפשרותה? הרי קודם לא היה ככה, ותדיר נמצאו אצל הכוחות בשביל כל חובותיה. ומה זה עכשיו? אוי, שונאת את עצמה, את רשעותה ואת חשבונותיה. אבל צריכים להתגבר, צריכים לחזור בתשובה. ומיד כמה שר עליה בהחלטה גמורה ללכת כעת לבית סלוצקי. אלא שאיבריה כבדים ואינה יכולה להזיזה ממקומם. מה לעשות? מה לעשות? והיא צונחת בייאוש על המיטה. כובשת שר עליה את פניה לוהטים בקר, קונחת בו דמעות של צער וחרטה ודובבת חרש. אוי, רשעה, רשעה אנוכי, רשעה.